בוקר הצטרף יושב ראש ועדת החוקה בכנסת כאמור, חבר הכנסת גלעד קריב, לתפילת ראש חודש של נשות הכותל, על מנת לוודא לדבריו שניתן להן לממש את זכותן להתפלל כמנהגן ברחבת הכותל. קריב השתמש בחסינותו כחבר כנסת ומסר ספר תורה למתפללות לנוכח ההנחיה של הממונה על המקומות הקדושים שלא לאפשר כניסת ספרי תורה לרחבת הכותל. אני רוצה לומר שלום בנושא הזה ליוחי רפפורט, מנכ"לית נשות הכותל, ואורן אניג, דובר מרכז ליבה. שלום לשניכם. ערב טוב. ערב טוב. נתחיל איתך, יוחי. מימשתם את זכותכן בכותל, אבל כאמור, סערה רבה סביב העניין הזה של חבר הכנסת גלעד קריב, שוב מממש את חסינותו, שוב מכניס ספר תורה. הרב גלעד קריב, השתמש בחסינות שלו כדי לעזור לקבוצת נשים יהודיות מכל הזרמים ביהדות לממש את הזכות הטבעית והבסיסית לקרוא בתורה בעזרת הנשים. בכותל המערבי יש מעל 120 ספרי תורה ממומנים על ידי כספי המיסים שלך, שלי ושל כל שאר מדינת ישראל, ולנשים אין גישה לאותם ספרים. אנחנו חיות וחיים במדינה דמוקרטית, מדינה יהודית שקמה בשביל שכל גבר ואישה יהודים יוכלו לקיים את היהדות שלהם כאן בהתאם לדרך שלהם. Okay. ועדיין במדינת ישראל אנחנו נאלצות לפנות לדרכים, לא דרכים, כדי לקרוא בתורה ברחבת הכותל. נשות הכותל כבר 32 שנה נאבקות כדי שנוכל להתפלל בקול עם תלית, תפילין וספר תורה. אז שלוש מתוך ארבעת המטרות השגנו, אחרי מאמצים ומאבק מאוד ממושך, והמאבק האחרון שלנו זה המאבק על ספר התורה. עכשיו תגיד לי אתה, האם להשתמש במילים מאבק וספר תורה במדינה יהודית ודמוקרטית, זה לא אבסורד? בטח שזה אבסורד. אז הרב גלעד קריב עשה היום טובה למען כל מדינת ישראל, כדי לעזור לנו לשים סוף לביזיון הזה. כן, יוחי, בוא נשאל... את הביזיון לא אנחנו גורמות, אלא מי שיושב לצערי מהצד השני של המסך, שמסית, אורן, ביחד איתו הוא מבין עשרות... אתה שומע את הדברים האלו, כן, יוחי. כן. אורן, אתה שומע את הדברים הקשים האלו שמפנה אליך, יוחי. מה הבעיה? טוב, אני חושב שיוחי נגע בנקודה מאוד עיקרית. בשביל מה קמה מדינת ישראל? האם מדינת ישראל קמה כדי לחכות את מה שהתנועה הרפורמית עושה בחול, של 80% התבוללות, שלא להבדיל בין יהודי לגוי? מה זה מדינה יהודית לפי הרפורמים אם אפשר לחתן יהודי וגוי ביחד? אם מדינה יהודית זה אומר שאין הבדל בין יהודי לגוי, שאפשר לעשות בר מצווה לכלב, שאפשר פה לא להבדיל בין שום דבר, ובעצם אין סטטוס קוו, אז היא צודקת. מדינת ישראל קמה עם סטטוס קוו, עם רצון שיהיה פה מסורת היהודית של עם ישראל כמו שהוא היה תמיד. ליהדות היה הרבה, היה קראים, היה בייטוסים, היה הרבה תנועות שניסו להחריב אותם מבפנים. כל יהודי יכול לבוא לכותל, כל יהודי יכול להתפלל, וכל יהודייה יכולה לבוא ולהתפלל. השאלה, מהו העומר והציוויון של המדינה? כרגע המדינה היא, כפי שברוך השם, רוב החילונים, כמו שבן גוריון היה אומר, אני חילוני, אבל בכנסת שאני לא הולך אליו, הוא בכנסת אורתודוקסי, כי זה היהדות. מי שרוצה להפוך... כן, אבל אורן, איפה המדינה... חופש הפולחן? כשאנחנו מדברים על חופש פולחן, אתה יודע, בסופו של דבר יש גם כזה בישראל, איפה הוא? למה אין לנשות הכותל את הזכות להתפלל עם ספר תורה בכותל? או יותר מזה, איפה כתוב שזה מלכתי? אני רוצה ללכת... אני רוצה ללכת עם נעליים למסגד. אני רוצה להתפלל בהפוך. אני רוצה... כל אחד מה שהוא רוצה, יש מלא אנשים שרוצים. אבל הכותל הוא שייך... רגע, אני לא קטעתי. אורן, אסור לאישה לקרוא בתורה? אני לא קטעתי, הכותל... היי, שואלת אותך שאלה, בוא ננסה להשיב לה, אורן. כן. הלכתית, תענה לי הלכתית ולעניין. על פי ההלכה, מותר לאישה להניח תפילין, להתעטף בתלית, לקיים תפילת נשים ולקרוא בתורה, כן או לא? הלכתית. אני אענה לך. אני, אל תגידי לי מה לענות. אני אענה לך. האם את רוצה, וזה מה שמטריד אותך, תעשי את זה בבית שלך. מה זה קריטי לעשות את זה בכותל? האם את מוכנה להגיד שאת נגד... רגע, עכשיו אני שואל. האם את מוכנה להגיד שאת נגד גיור רפורמי? שאת נגד כשרות רפורמית? האם את מוכנה להגיד שאת נגד התבוללות ואסור לחתן יהודי וגויה? האם את מקבלת את המסורת שרוב האנשים בעם ישראל לא חושבים כמוך ורוצים שהכותל יישאר אותו דבר? למה לא שתלכי לעשות את זה במסגד? למה ש... אני לא נגד הגיור הרפורמי, אני לא נגד חתונות רפורמיות. אני נגד תפילה. הרי את כל
הוא לא נמצא במטרות שלכם. כן, הקשר האינטרנטי איתך קצת מתנתק. אני רוצה לנסות עם שניכם, לוודא עם שניכם, האם אנחנו נצליח להגיע לאיזשהו פתרון בעניין הזה, או שנמשיך להתקוטט, אתם יודעים, for good, מה שנקרא, כאן בתוך העם היהודי. יוכי. אז אני אענה ואומר שאנחנו הסכמנו לפשרה כואבת ב-2013, נשות הכותל הסכימו למתווה שנקרא מתווה הכותל, פשרה שאומרת שאנחנו בצער נעזוב את עזרת הנשים, ונעבור לעזרת ישראל, אך ורק שהיא תוכשר על פי סביעות רצוננו, למה שנקרא מתווה הכותל, שהמדינה תכשיר את הרחבה הזאת, תנגיש אותה, תעביר לי שם תקצוב ראוי, כניסה גדולה, ושהניהול יעבור מידי רב הכותל לידיים שלנו. המדינה הצביעה על כך ב-2016, בלחץ חרדי המתווה בוטל, ואנחנו פועלות ולוחצות ליישם אותו. אורן, למה לא לאפשר ליישם מתווה שכזה לדעתך? שנייה, אני אשאל, התנועה הרפורמית יודעת עוד 50 שנה, 100 שנה, אין לה קיום בחול, כי היא כבר נמחקת. היא מנסה להיכנס ולאחז בארץ עם ה-4% או 3% שקיימים לה בכמות האנשים שיש שם, ואנחנו צריכים להחזיק מעמד בינתיים, זה דבר זמני, חולף. כי עם ישראל לא רוצה את זה. אם עם ישראל ירצה את זה, אני אהיה בעמדת מיעוט, נהיה במקום אחר. יוכי, רפופות, כן. מנכלית נשות הכותל, אורן הניג, דובר מרכז ליבה, אנחנו יכולים לדבר על הנושא הזה עוד שעות כנראה, אתם יודעים, אנחנו, מה שנקרא במלחמות היהודים, אפשר לדבר על זה עוד הרבה מאוד. נקווה שגם נגיע לפתרונות בנושא הזה מתישהו. תודה רבה לשניכם. כל טוב, חודש טוב. אורן לא צריך לפחד. כן, מישהו לא צריך לפחד? לא, אף אחד לא צריך לפחד.